אבל עכשיו אנחנו איתך, פרוספר עזרן לשעבר ראש עיריית קריית שמונה. פרוספר, שלום לך, לילה טוב. שלום, לילה טוב. למדנו את הלקח מחיזבאללה, מהגזרה שלכם שם בלבנון? לא, לדעתי לא. לחיזבאללה, מדינת ישראל אפשרה היום להיות ארגון טרור שיושב על הגבולות באופן ברור ביותר, מחומש מכף רגל ועד ראש, מקבל טילים שלא היו לו מעולם, חידש את כל המלאי שנגמר לו במלחמה האחרונה, והוא מוכן להוראה מצד איראן לתקוף ברגע שזה יהיה נוח להם. לא, אבל אני שואל לגבי ההתעצמות האיראנית בתוך סוריה. כלומר, זיהינו את האיום, שמנו עליו עין, תקפנו שם כמה וכמה פעמים, ראינו את המבצע הנרחב אתמול בלילה. כלומר, ישראל באיזשהו מקום, יהיו מי שיאמרו, למדה את הלקח מחיזבאללה, והנה היא פועלת אולי כמו שצריך הפעם מול איראן, מול עוד ניסיון לפתוח עוד חזית. תראה, כיף לקבל את התיאוריה הזו כמו שהיא. לדעתי כל מה שמתעסקים היום עם איראן מאוחר, אבל טוב מאוחר מאשר בכלל לא. הלקח עם החיזבאללה לא נלמד בכלל. אנחנו משוכנעים שהחיזבאללה בעצמו למד את הלקח, ומכל מה שעשינו בדחיה ועוד, הוא יורתע. אבל אף אחד לא תוקע כף לידינו שכך זה יהיה. אנחנו גם יודעים שבסופו של עניין מי שהיום מתחזק אותם הוא שייתן להם הוראות, ואלו איראן. פרוספר, איך אתה רואה את ההתנהלות של האוכלוסייה, של כל ההתנהלות האזרחית בימים האלה בצפון, ההחלטות שכמה ראשי רשויות לקחו על עצמם לפתוח את המקלטים גם בלי שהצבא הורה על כך? תראה, אני בעניין הזה חושב שצריכים להיות קצת יותר פתוחים וליברליים. צריך לסמוך על ראשי הרשויות באזור שהם יודעים לקרוא את התושבים שלהם יותר מכל אלוף או מכל רמטכ"ל, ואני חושב שהצבא דווקא יכול להיעזר בראשי הרשויות על מנת לקבוע איפה פותחים ואיפה לא פותחים. אני גם בעד שאם ראש רשות מרגיש שהתושבים שלו לחוצים, אז הוא יפתח להם בלי לעשות מזה סיפורים ובלי לעשות מזה כותרות, ומי שירצה ייכנס, ומי שלא ירצה שלא ייכנס. אבל השאלה אם לפעמים החלטות כאלה לא משדרות היסטריה מיותרת, שיש שאומרו גם זה היה בימים האחרונים, כלומר... ההיסטריה מתורגמת רק אם מישהו צריך לקבל החלטה בשביל כולם. לא צריך להביא את זה לדרגה שאנחנו ממתינים לאיזה אלוף או לראש הממשלה שיגיד לנו אם להיכנס למקלט או לא. אם פותחים מקלטים ברמת הגולן, אסור בכלל לחשוב על הרעיון שמישהו יכול להגיד לתושבי קריית שמונה, לכם אנחנו לא פותחים. זה עושה את ההיסטריה. צריך לתת לראש הרשות בקריית שמונה להחליט איפה הוא פותח, איך הוא יודע את זה. באים אליו תושבים, הוא רואה שתושב... אני אתן לך דוגמה, אמא שלי זיכרונה לברכה, במתח כזה היא הייתה יורדת למקלט מתחילת המתח עד שבועיים אחריו. אז מה, אז תן לאנשים להיות רגועים כפי שהם מרגישים. מה אתה רוצה להעמיד פסיכולוג למעלה בגלל שלא פתחו למישהו מקלט? פרוספר, אני רוצה לסיום לשאול אותך לגבי ההיבטים הכלכליים. אנחנו בהמשך גם נרחיב על כך, אבל כמי שנדרש לא פעם לסוגיה הזו, המשבר הכלכלי שבא באופן נלווה לכל משבר ביטחוני כזה, יש איזושהי נוסחה שלא תותיר גם הפעם הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד בעלי עסקים שיפגעו כתוצאה מהמתיחות הזאת? כן, הנוסחה היא חתול ועכבר. בעת שקורה מה שקורה, מרדימים את בעלי העסקים בהבטחות שיהיה בסדר, ואחר כך המסכנים מתחילים להתרוצץ לאורך כל הארץ ולרוחבה, ואם הם זוכים אי פעם לקבל משהו, זה אחרי שהם מתמוטטים. כן. אני ממליץ מאוד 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 להיזהר בהבטחות, וגם להיות יותר עם הלב בחוץ. אם אתה בא ובודק היום מה קורה לתיירות בצפון, אז אתה יודע שכל אלה שהכינו במיטב כספם את הצימרים והכל לקבל אורחים, מקבלים ביטולים אינספור, ואפשר לעשות השוואות לשנה שעברה, ולא צריך להרוג את האנשים, צריך לתת להם בלב נדיב את המעט שהם מגיע להם. אוקיי, פרוספר עזרן, לשעבר ראש עיריית קריית שמונה, אנחנו מודים לך מאוד שהצטרפת אלינו הלילה, אדוני. תודה רבה לך. תודה ובהצלחה לכם. תודה רבה.